ילדים, אני הולך לספר לכם סיפור נחמד. את הסיפור של איך הכרתי את אמכם. כן. אנחנו נענשים פה על משהו? לא. כן, אבל זה הולך לקחת זמן? כן. הכל התחיל ב-1986. Още малко, скъпа! Още малко! Напъвай! Още малко! Още малко! Още малко! Напъвай! Момиче! Момиче! מה? אתה הולך לספר לנו הכל מההתחלה? טוב, אני אקצר קצת. הכל התחיל כשהתקבלתי ללימודי רפואה. הלו, גנדי. כן. מה? באמת אחי? תקבל לרפואה. מצוין, אחי, פגוש אותי בפאב בעוד רבע שעה. רבע שעה? 20 דקות. 20 דקות. יאללה ביי. הלו, מה נשמע? אני לא יכול לדבר איתך עכשיו. אני אפגוש אותך עוד רבע שעה בפאב. שלום! מכירת גנדי? וככה פגשנו את אשתו של מור. אשתו של מור? חשבתי שאתה הולך לספר לנו איך פגשת את אמא. אולי תירגעו? אני מגיע לזה. זה פשוט ארוך מדי, אז אני מייחסת.